אח וזר לפורח, הולדת לאורי. רוצה לכבות? רוצה לכבות את הנר? הנה אמא תדליק לך. הנה תני ידליק. מה עם המצלמה שלנו? בדיוק צילמתי לעבודת המחסנים ושאלתי לעבודה. עכשיו תאסיפו. צריכים מצלמה פה. כל הכבוד, כן תזכי לשנה הבאה עד 120 שנה. נרים אותך? עכשיו נרים את אורי? נרים אותך עם הכיסא? כן. יאללה. שנה ראשונה. כיסא יותר כבד ממנה. שנה שנייה ואחד לשנה הבאה. כל הכבוד, מזל טוב לאורי. עוד נר? לא, זה עכשיו עוגה. מעניין הנרות?